Jahre. Jep. זה הגלשן הבא. נחתתי עכשיו. אלה באו להציץ. מה העניינים? נחתתי עכשיו בסרונה, עם איזו גיחה קטנה לוודי הצפוני של סרונה. אני שייקה והילד. הילד עכשיו עדיין למעלה, מנסה להציל. שייקה, הבנתי מהילד שתפס משהו באלומות, אז יכול להיות שעדיין הסיכוי שלו יותר טוב משלנו. וואו, אחלה גלשן יש לי, לא יודע מה רציתי ממנו פעם שעברה. גלשן בן זונה. וזהו, אחרי הרבה זמן שלא עשיתי קרוס, עשיתי קרוס עכשיו. היה כיף, סיוונוש, this is for you. יאללה ביי!